אוקיי. קוראים לי נטלי, אני מרעות, יש לי 4 בנות. ישראלית מצויה. המסע הזה הוא בשבילי התחברות בעצם לעצמי, ליהדות שלי, למדינה שלי, דרך העיניים של מישהו אחר. אני בעצם תיירת במדינה שלי, עם קבוצה של אמריקאיות מדהימות שמבקרות פה, ומתחברות לארץ הזאת, מתחברות איתי, מתחברות עם שאר הישראליות. מבחינתי זה לראות את הדברים מפרספקטיבה אחרת לגמרי, ולהתחבר לאחיות שלי בעצם. הן בעצם אחיות שלי, הן אמנם לא גרות פה, אבל הן שותפות להיסטוריה שלי, הן ממש בנות משפחה, ואנחנו רואים את זה כאן ביום יום. אנשים שלא הכרתי עד לפני 2-3 הם פתאום חברות נפש שלי. זה מדהים. כן צריך לבוא למסע הזה עם פתיחות, עם רצון לקבל את השונה, עם רצון לתת, עם רצון לשתף. אין כמו טיול של נשים, זה משהו שאי אפשר לתאר. האחווה, השיתוף, הפתיחות, הסיפורים שרצים פה. וכמובן הידיעה הזאת מבחינתי שיש לי גב, שיש אנשים בעולם שיש להם קשר אליי, ששותפים לזהות שלי, לכל מה שאני חווה, ושתומכים בנו, בעיקר בתקופה הזאת, שזו תקופה, כל הכבוד שהם הגיעו לפה. העליתי תמונה לפייסבוק של הכותל, וחברה אמרה לי, תזדהרי, מה השתגעת בימים כאלה, מה את עושה בכותל? את ממש אמיצה. אמרת לה, אני לא אמיצה. מי שאמיץ זה איזה 400 אנשים האלה שהגיעו מארצות הברית, חרף כל מה שהם שומעות בתקשורת, הגיעו לכאן. אני לא אמיצה, אני כבר רגילה לזה. הם הסיפור, וזה מסע מדהים, מדהים.